היא יכולה לדעת שהתוכנית שלך תעבוד? זאת שאלה שאני מקבלת כל הזמן מאנשים שמתעניינים בליווי האישי שלי לגמילה מסוכר ואכילה ממכרת. אז היום אני רוצה לתת תשובה לשאלה המאוד חשובה הזאת. אם אתם כאן בפעם הראשונה, ברוכים הבאים, שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל. ואני מלווה כבר יותר מ-25 שנים אנשים בהחלמה מההתמכרות לסוכר ואוכל. והשאלה הזאת היא תמיד באה כי בדרך כלל אנשים שבאים לגמילה מסוכר, שהם באמת מבינים שהם צריכים להיכנס למצב של הימנעות, זה בדרך כלל אנשים שהשקיעו המון זמן, המון כסף, המון מאמצים. בכל מיני תוכניות שונות ודיאטות שונות וכדומה וחלק מהם אולי אפילו עבדו לפרק זמן מסוים והפסיקו לעבוד ועכשיו הם נמצאים שוב באיזושהי מערבולת של אכילה בלתי נשלטת לא תמיד האנשים יש להם בעיה של עלייה במשקל, הרבה פעמים כן, אבל המון נשים במיוחד, אבל לא רק וגברים, באים אליי ואומרים לי, המשקל פה זה משני, אני רוצה להרגיש שאני שולטת באוכל, אני אישה ברת יכולות, כמעט כל דבר שאני רוצה להשיג בחיים, אני מצליחה להשיג. חוץ מההרגשה הזאת, חוץ מכשזה עניין של לא לאכול את הבורקס, או לא לאכול את הקרואסון, פתאום... איזה כאילו חתיכת מאפה מנצחת עליי וזה גורם לי להרגיש חוסר ביטחון ושאני לא מסוגלת בדבר אחד מהדברים שאני הכי רוצה בחיים זה מדאיג אותי, זה מתסכל אותי, זה מפחיד אותי כי אני יודעת שזה לא בריא, אני יודעת מה אני צריכה לעשות ואני לא מצליחה לעשות את זה שוב ואיך אני יודעת שהפעם זה יעבוד אז הנה היא התשובה שלי בשבילך ובשבילך אתם לא יודעים. אי אפשר לדעת מראש אם זה יעבוד או לא. והסיבה למה זה בגלל שחלק מהמחלה שנקראת התמכרות זה נפילות. כשיש התמכרות הנפילות יכולות לבוא. יש כאלה שזה פתאום איזה תוכנית אחת באמת תופסת לאורך זמן וזהו הם על, על הדרך. ויש אנשים שמדי פעם חווים מאיזושהי סיבה נפילה. לפעמים זה בעקבות איזה משהו שקרה בחיים, איזה אובדן או משבר או משהו כזה. לפעמים זה פשוט בא מזה שאולי אנשים הפסיקו לעשות את הדברים שצריך לעשות כדי לשמר הימנעות מ... מאכלים ממכרים או מהגמילה מסוכר והתחילו כל מיני סדרי עדיפויות אחרים נכנסו לחיים, פתאום העבודה נהיה יותר, נהייתה יותר חשובה מלשמור על עצמי ולהכין לי אוכל או הצרכים של הילדים או המשפחה ופתאום אני לא שמה את עצמי במקום הראשון ואופ מוצאת את עצמי עוד פעם אוכלת בצורה שאני לא שולטת בה למרות שאני יודעת בדיוק מה שאני צריכה לעשות. אין פה קסמים בעניין של החלמה מהתמכרות לאוכל. העניין הוא כזה, זה כן דורש איזושהי תחזוקה או שמירה, ולפעמים לשמור לבד זה קשה, ואז אנשים נופלים. ואם אתם חושבים שאתם מיוחדים, שזה קורה רק לכם, זה קורה להמון אנשים, זה קורה בכל ההתמכרויות. האם אתם ידעתם שבממוצע אנשים מפסיקים לעשן שבע פעמים עד שהם מצליחים להפסיק לעשן לצמיתות? בממוצע. זה אומר שחלק מהאנשים שניסו להפסיק לעשן, הם הפסיקו פעם אחת עשו, או פעם ש... פעמיים עשו, והצליחו לכל החיים. ויש כאלה שיותר משבע פעמים, שמונה, תשע, עשר, שתיים עשרה, אבל אם הם לא מתייאשים, מגיע הפעם שזה לתמיד. בעזרת השם. עכשיו, אותו דבר עם האוכל, והיום שאנחנו גרים בסביבה שכל כך עוינת לאכילה בריאה, כל כך מעודדת לאכול את המאכלים שאני קוראת להם אבאמי, עיבוד בצק מתוק, כל היום, 24-7, תאכלי אותי, תשתי אותי, תאכלי אותי, תשתי אותי. את אומרת, אני לא אוכלת סוכר בכלל, כולם, כאילו, אם אומרים, אני הפסקתי לעשן, כולם אומרים, ייי, ציפי, כל הכבוד. אבל אם הפסקתי לאכול סוכר, מה זה קיצוני, זה טעם החיים, אנשים לא מבינים, זה לא בדיוק שאנחנו מקבלים איזה פרגון מהסביבה שלנו באמת. אז לא פלא שזה קשה ויש נפילות. אבל איך מטפלים בנפילה? בזה שמרימים ידיים ומתייאשים? לא. בזה שהולכים ומבקשים עזרה שוב, והולכים לעוד תוכנית ומתקוממים, כאילו מרימים את עצמנו לדרך הנכונה שוב. ולפעמים... קשה לעשות את זה לבד וצריך עזרה. בשביל זה אני כאן. אני כאן לעזור לאנשים שאולי מכירים את הדרך, יודעים איפה צריך ללכת, אבל לא מצליחים לחזור אליו. זה התוכנית שלי מיועדת להם. האם יש הבטחה שזה יחזיק מעמד לעולמים? אני עושה בתוכנית הזאת, התוכנית הזאת מכוונת לעזור לאנשים. לדעת מה הם צריכים לעשות כדי שזה יהיה לעולמים, לכל החיים. אבל בואו לא נשלה את עצמנו. יש אנשים שקורה שיש איזושהי נפילה, ואז צריכים פשוט לאסוף את הכוחות, את המשאבים, ולבקש עזרה כדי לחזור חזרה למסלול. ולהרבה פעמים, כן, זה דורש איזושהי השקעה. השקעה של זמן, השקעה של מאמץ, והשקעה כספית. אבל זה שווה את זה. אם אתם יודעים איך זה מרגיש להיות בגמילה מסוכר ועכשיו אתם לא, אתם יכולים להיזכר בהקלילות הזאת, בבהירות המחשבתית הזאת, בירידה במשקל אם זה אחת מהמטרות בלי להרגשה של דיאטה והרעבה וחסך ואיזה קלילות וריכוז ו ולהרגיש טוב עם עצמי, לדעת שאני סיימתי את היום בלאכול טוב, ומחר אני אתחיל את היום, ואני גם אסיים את היום מחר בלאכול טוב, בלי להיות כל הזמן עם החרדה הזאת והשיחה הצדדית הזאת של אני אוכל, מה אכלתי, מה אוכל, את זוכרת את החופש הזה? אתה זוכר את החופש הזה? אפשר לקבל את החופש הזה בחזרה. אז אם נופלים, קמים. זה המסר שלי אליכם. האם אפשר להבטיח מכל תוכנית לאכילה בריאה, אפילו לגמילה מהתמכרות, מכל ההתמכרות האם אפשר להבטיח שיש איזשהו קסם שיעשה את הבן אדם לא רוצה את הדבר הזה יותר לכל החיים והוא לא ייפול לכל החיים? אין דבר כזה. אין אה, איזושהי הבטחה מה אני יכולה להגיד לכם, אפילו הזריקות היום שמשתמשים ואומרים שזה מאוד מאוד מוריד את החשקים למתוק וכולי, אין שום הבטחה שהלכים זה יעבוד, ואין שום הבטחה שזה מחזיק מעמד לאורך זמן, כי יש המון המון אנשים שאחרי בערך שנה החשקים האלה חוזרים. אבל, יש פעולות מסוימות שאפשר לעשות, לסגל לעצמנו בתור הרגלים שעושים את זה אפשרי. אני רוצה לתת לכם מהניסיון האישי שלי. אני היום מעל 25 שנה נגמלתי מהסוכר. האם זה אומר שסוכר לא נכנס לי לפה כל השנים האלה? האם זה אומר שאף פעם לא נפלתי על מתוקים ובצקים? נפלתי מלא פעמים, במיוחד בשנים הראשונות. בעשר שנים הראשונות נפלתי מלא פעמים. אחרי עשר שנים, כשאני התמדתי כל הזמן, כל פעם שנפלתי, הלכתי וביקשתי עזרה. כל פעם שזה קרה לא אמרתי טוב כנראה שאני תפוקה ולא מסוגלת הבנתי שזה חלק מהתופעה ועכשיו אני צריכה עזרה עכשיו אני במקום חלש וביקשתי עזרה וקיבלתי תמיכה וביקשתי תמיכה והשקעתי עוד זמן ועוד מאמץ ועוד מה שצריך כדי לחזור לדרך וכשנפלתי עוד פעם עשיתי עוד פעם מה שצריך כדי לחזור לדרך ועם הזמן התקופות שהייתי נקייה מ... אכילה ממכרת וכל המתוקים והבצקים האלה, התקופות שהייתי נקייה בין הנפילות התחילה להיות יותר ויותר ארוכה. הנפילות התחילו להיות פחות ופחות אינטנסיביות. אני יכולה להגיד גם הרבה פעמים אנשים אחרי התוכנית שלי מתקשרים אליי כי אולי הם נפלו ומבקשים לחזור לדרך ותמיכה. אני יותר מ-90% מהפעמים כשאני שואלת אותם אבל חזרתם ממש למה שהיה לפני שהתחלתם את התוכנית? לא, אין מה להשוות. זה win! זה דבר מדהים. אם בשבילי נפילה קטסטרופלית זה שורה אחת של שוקולד כשלפני כן זה היה כאילו חפיסות ועוד מלוכים ומתוקים ואיזה בינג' נוראי, זאת התקדמות. אבל בואו נעצור את הנסיגה וממשיכים להתקדם. אז אני חוזרת חזרה לשאלה שהרבה פעמים שואלים אותי, איך אני יודעת שהפעם התוכנית הזאת תעבוד לאורסמן? אי אפשר לדעת, אבל התוכנית הזאת מכוונת בדיוק לזה. מכוונת לתת לכם את הכלים ואת מה שצריך כדי שתוכלו ליישם את כל הידע ואת כל הדברים שאתם יודעים על עצמכם מה אתם אמורים לעשות. לעזור לכם לשמר את זה לאורך זמן. אבל לא רק לשמר את זה לאורך זמן, שאם יש נפילה, איך חוזרים חזרה לדרך במקום לאיזושהי גישה שוואי, אם נפלתי, אם משהו נכנס לי לפה, זה הסוף הכל אבוד. אז זה המסר בשבילכם, אף פעם הכל אבוד. זה לא, אף פעם זה, אסור להתייאש, אף פעם. אין זמן שהכל אבוד. צריך פשוט להוריד את האבק, לאסוף את הכוחות, ואם אי אפשר לבד, לבקש עזרה שמישהו יושיט יד לעזור לכם להתרומם. ובשביל זה אני כאן. אז אם אתם רוצים לדעת יותר על התוכנית שלי, כנסו לקישור כאן למטה. תעשו לייק, like, תעשו שייר, כדי שהסרטון הזה יגיע לעוד אנשים. להתראות בסרטון הבא.